שלום, קוראים לי בר קורן, אני בן 33, הייתי בסדנה של ציפי לבנה של משקל בריא וראש חופשי. הסדנה הייתה מאוד טובה לי, היא נתנה לי דברים מאוד טובים לאיכות החיים שלי. אני בעיקר הייתי זוכר את ההרגשה הזאת של ללכת לישון ולהרגיש ממש שכבד לי באיברים הפנימיים, שמה שאכלתי במהלך היום לוחץ לי כזה על הכבד, לוחץ לי על השרעפת, ויש מלא דברים טובים בקורס, אבל הדבר הכי טוב שאני יכול לקחת מזה, זה זה שכשאני הולך לישון, אז יש לי הרגשה טובה בבטן, הרגשה רגועה, עומס שירד ונותן לי ללכת לישון הרבה יותר מהר והרבה יותר טוב. הרבה פעמים שואלים אותי, מה, זה מותר לך את זה? זה אסור לך לאכול את זה? אז אני מתקן אותם ואומר, לא מותר ואסור, מותר לי הכל, אני יכול לאכול מה שאני רוצה. אבל אני לא רוצה. בחרתי משהו אחר, בחרתי לעשות שינוי בחיים שלי. ואני ממליץ לעוד אנשים לעשות את השינוי הזה, כי באמת, זה באמת עושה טוב. מבחינתי לא סיימתי את הקורס, התחלתי דרך אחרת בחיים. וזה מצוין. אז תודה ציפי.